זה מוקדש לכל מי שיש לו את התירוץ המושלם ולמה לא לעשות פעילות גופנית. לי קוראים שתמה, סתם לא בא לי לצאת מהבית. אז יש פתרון, זה פשוט כיף, מצחיק, נהדר. במזגן, כיף, גם אתם יכולים. אל תנסו את התירוצים, תנסו למה זה כיף, למה זה כדאי, מה זה נותן לי. החופש לבחור בבריאות, ייעוץ תזונתי אישי או קבוצתי, אימוני כושר שיוצאים ממך את המקסימום. מוזמנים לבקר באתר שלי או בפייסבוק. החופש שלך לבחור בבריאות.